טוב, המאבק הבא שנקדיש לו את הדקות הבאות עובר כמעט מתחת לרדאר של כולנו, והוא מתייחס למשאב הכי יקר ששייך לכולנו, הקרקעות. במוקד הסיפור הזה, החלטה שקיבלה מועצת מקרקעי ישראל, החלטה 1524 היא נקראת, התקבלה בלחץ של הקיבוצים. 3 שעות לפני ישיבת מועצת מקרקעי ישראל, הוכנס להצעת ההחלטה סעיף המאפשר לקיבוצים לקבל לראשונה ובאופן תקדימי זכויות בקרקעות לא מתוכננות, שהן למעשה קרקעות חקלאיות בשיעורי תשלום נמוכים של 40%. בתמצית, ההחלטה מאפשרת לקיבוצים לרכוש את כל הקרקעות בקיבוצים בסיטונאות, בחינם, בפריפריה וכמעט בחינם במרכז הארץ. הענקת זכויות נדלניות לקיבוצים עמידים במרכז הארץ פוגעת קשה בעקרונות השוויון והצדק החלוקתי ביחס למגזרים אחרים באוכלוסייה שלא זוכים להטבות בדיור. 2 איתנו, יעל בן יפן, מנכ"לית הקרן הקשת הדמוקרטית המזרחית. יעל, שלום לך, לילה טוב, ושלום לניר מאיר, מזכ"ל התנועה הקיבוצית. יעל, עוד כמה מילים על ההחלטה הזאת של מועצת מקרקעי ישראל, איפה עומדים הדברים? בעצם אנחנו עומדים לקראת ישיבה של ועדת ביקורת בכנסת, שבה הם הקיבוצים יטענו שרשות מקרקעי ישראל זאת שאמונה על הצדק החלוקתי, ובעצם הבינה שההחלטה הזו היא החלטה מוטעת שתפגע בצדק החלוקתי ובשוויון. הקיבוצים מביאים את רשות מקרקעי ישראל לדיון על העובדה שמחבלים בקיבוצים ובהתפתחות שלהם. זה דיון שאמור לערך בוועדה לביקורת המדינה, כן, בכנסת. כן, איתן ברושי, הנציג של הקיבוצים במפלגת העבודה, פנה לשלי חימוביץ'. יושבת ראש הוועדה. כן, גם תכף נביא את התגובה שלה. ניר מאיר, בעצם אתם מיישמים כאן עניין שכבר נבחן, צריך לומר, בעבר בבגץ, שהוא מתייחס לשטחים, לשטחי המגורים של הקיבוצים, לאופן שבו הקיבוצניקים יוכלו לרכוש אותם, שזה בסדר, אז מה, עכשיו לוטשים עיניים גם לשטחים חקלאיים? להפך, אנחנו לא רוצים שום שינוי בהחלטות שהתקבלו. ואגב, מועצת מקרקעי ישראל קיבלה בעניין הזה 2 החלטות. אחת ב-2014, למחרת צוק איתן, והשנייה, כשביקש ממני עדיאל שמרון, שהיה אז ממלא מקום מנכ"ל המינהל, לפתוח את ההחלטה ולתקן בפרמטרים, אני הסכמתי בתנאי אחד. כל התיקונים היו לרעתנו. אני הסכמתי בתנאי אחד, שאחרי שזה יתקבל, ואחרי שהם יתקפו את זה בבגץ וזה יעבור, מתחילים לבצע. החלטה מספטמבר 2014. אז עבר בבגץ ועכשיו אתם מתחילים לבצע? לא, זהו שלא. אנחנו תקועים. למה? כי רשות מקרקעי ישראל לא מבצעת את מדיניות מנהלת מקרקעי ישראל. זאת אומרת, מועצת מקרקעי ישראל קיבלה החלטה, והפקידים לא מבצעים. זה יס מיניסטר קלאסי. אבל זה לא יעל בן יפת, אבל למה אנחנו בעצם באים בטענות לקיבוצים במקרה הזה, אם העניין הזה בעצם נבחן בבגץ? מסכימים, אוהבים את ההחלטה, לא אוהבים את ההחלטה, עבר מבחן שיפוטי, אפרופו השיחה הקודמת שלנו עם בגץ. נכון, אנחנו לא מדברים על ההחלטה בבגץ שעברה, ואנחנו באמת לא הצלחנו למנוע אותה. כרגע יש בהחלטה האחרונה ניסיון לקבל קרקעות לא מתוכננות שימכרו לקיבוצים בצורה שיטתית. הם יוכלו לקנות את הקרקעות החקלאיות ולבנות מה שהם רוצים שם. את זה אנחנו רוצים למנוע. כלומר, כל אגודה שיתופית כזאת של קיבוץ תוכל לרכוש את הקרקע החקלאית בצורה מרוכזת, גם אם כרגע הקרקע הזו לא מיועדת לבנייה, ובעתיד לבנות ולהרוויח הרבה כסף על משאב שניתן לה בעצם בתעריף מאוד נמוך. זה הסבר מדויק? זה מדויק, צריך להגיד. הקרקעות שהן לא מעובדות צריכות לחזור לציבור, צריכות לחזור אליי ואליך ואל שאר האזרחים במדינה, והמדינה תחליט מה היא רוצה לעשות איתם. אם היא תרצה לשווק את זה לדיירים, הדיירים לא יצטרכו לעבור ועדות קבלה. זה לא יעבור לילדים שלהם, זה יעבור לכלל הילדים במדינת ישראל. ניר מאיר, אתם חלק מהחברה הישראלית. למה מאותה הטבה שבעצם יכולים ליהנות ממנה הקיבוצים, לא יענו גם חבר'ה צעירים בפריפריה? א', לפי דעתי, את אותן הטבות בדיוק שמקבלים צעירי עוטף עזה, צריכים לקבל גם צעירי שדרות, צעירי ירוחם וצעירי דימונה. אין להם את הקרקעות אבל. יש להם. הקרקעות הם שלכם, אתם מחזיקים... הקרקעות הם לא שלנו, יש בדימונה מספיק עתודות קרקע וגם בירוחם. אבל הסיפור הוא לא אנחנו, אבל אני רוצה רגע לשים את האצבע על הנקודה. הבעלות על הקרקעות בקיבוצים היום, או זכות החכירה לדורות, היא בידי אגודה השיתופית קיבוץ. זה קואופרטיב.
על פי כל חוק, לא חייב שום דבר, יש לו זכויות. אז יאמרו לך, זה החטא הקדמון, איפה הצדק החלוקתי, אם אנחנו מדברים על זה? למה לצעירים בקיבוצים מגיעה זכות חכירה גם לדורות, ולצעירים שגדלו בפריפריה אין את המשאב הזה? א', אמרתי, להבנתי אפשר לתת להם את המשאב הזה, אני חושב שזה יהיה נכון לעשות. אבל אני לא מנהל את המדינה. אני רוצה להציג את זווית הראייה שלנו. הייתה ועדה ציבורית שמינה שר השיכון הקודם אורי אריאל, בראשה עמד בנצי ליברמן. הוועדה הזאת הגישה, עבדה כל 2014, הגישה המלצות, התקבלה החלטה של מועצת מקרקעי ישראל. ניר, אבל כל זה לא בירוקרטיה. מותר, לא מותר, אבל, זה לא אבל בירוקרטיה. כל זה בירוקרטיה. אני שואל אותך על הערך הזה של הצדק החלוקתי, שאתה יודע, שאתם אנשי התנועה הקיבוצית מדברים כל הזמן על ערכים ועל צדק ועל שוויון, ואני באמת שואל אותך איפה הדברים האלה כשזה נוגע לעניין הקרקעות. אני מנסה לענות. א', מבחינת השוויון אמרתי מה עמדתי. אני לא מנהל את המדינה, אבל זאת עמדתי לכל רוחב הגזרה, ומעולם לא הסתרתי אותה. לגבי הזכות של הקיבוץ, לעשות בקרקעות שחכורות על ידו, כרצונו, על זה העניין. מינהל מקרקעי ישראל, רשות מקרקעי ישראל, רוצה לאלץ אותנו, בחלק מהמקרים, לשייך את הקרקעות לחברים. אנחנו בכלל לא ביקשנו את זה. בחלק מהחברים רוצים לשייך בעצמם. רגע אחד, רגע אחד. חלופת האגודה לא מאפשרת להם את זה. עכשיו אני מדבר. הקיבוץ לא חייב לבחור את חלופת האגודה. הוא יוכל לבחור גם חלופות אחרות שהמינהל לא יבצע. כי המינהל באופן שיטתי לא מבצע את מדיניות רשות מקרקעי ישראל. סליחה, רשות מקרקעי ישראל לא מבצעת את מדיניות מועצת מקרקעי ישראל. היא לקחה על עצמה חירות לנהל מדיניות משל עצמה. יעל, אז אולי הלחץ והמאבק צריך להיות באמת מופנה לפוליטיקאים לתת פתרונות. אני שמעתי את ניר אומר כמה פעמים, הפתרונות לכל מצוקת הדיור נמצאים בקרקעות אצלנו, אז אולי באמת צריך להפעיל לחץ על הפוליטיקאים בעניין. קודם כל נכון, אתה צודק, זה צריך, התכונה שלנו לא צריכה להגיע לקיבוצים, כי הקיבוצים נותנים להם את היד, הם ייקחו את כמה שהם יכולים, זה תכונה אנושית, אולי לא חביבה כל כך, אבל זו התכונה. ברגע שמאפשרים לאוכלוסייה מסוימת לקבל הטבות עודפות, הם ייקחו את הטבות האלו וידרשו עוד. צריך לתת את זה לכלל האוכלוסייה, צריך לחשוב מחדש את כל החלוקה הזאת. העובדה שניר, דיברנו לפני שנכנסנו, ניר מאיר יכול להיכנס לתל אביב ולשכונה שלי, אין לו שום בעיה. אם אני צריך להגיע לקיבוץ שלו, אני צריך לעבור את השער הצהוב. ואני לא מדברת רק מטאפורית, אני מדברת גם על עובדה, אם אני ארצה לגור אצלו ביישוב. ועדת קבלה, כלומר זה לא שאם מצאתי אצלך שטח בקיבוץ ואני רוצה לגור שם, אז אני נכנס בכזאת קלות רק עם כסף. כלומר, אני צריך לעמוד בקריטריונים שלך. הסיפור של מי סיפק למדינה את הקרקע הזאת, הוא סיפור אחר, אני לא נכנס אליו. לא, זה עניין, יעל, זה לא עניין. יעל, גם ניר, לעניין ועדות הקבלה, תגלו יותר גמישות לצעירים שירצו לעבור אצלכם. גם למושב תצטרכי לעבור. אבל זה גם לא בסדר. הגישה אצלנו היום היא כזאת, אנחנו קולטים חברים. וכל מי שירצה... רק את מי שאתם רוצים. לא, רק את מי שאתם רוצים. אנחנו קולטים חברים לחברות בקיבוץ. יש ועדת קבלה. זה יש חברות בקיבוץ. אוקיי. הקיבוץ קולט חברים. כל מי שיתקבל לחבר. אבל יש ועדת קבלה, ויש קריטריון. כל אחד יכול להתקבל כחבר בקיבוץ? או שאתם מחליטים על זה? אם חברי הקיבוץ יתמכו בקבלת אותו לחבר. יפה, יפה. חברים, זה אגודה שיתופית, ככה היא עובדת. זאת אפליה, זאת אפליה. זאת לא אפליה. זאת לא אפליה. והדרה של אוכלוסיות. אני לא עושה בחינה ועדה למי שבא לגור ברחוב שלי. אני לא בודקת בכניסה לרחוב מי יכול להיכנס ומי לא. למה אתה יכול לעשות את זה? לא, זה צורת חיים מובטת. זה לא נורמלי שאנשים מחליטים מי יגור לידם. זה לא נורמלי. סליחה, אני לא שופט אותך, אני מציע שאת לא תשפטי אותי. אני לא שופט אותך, אני שופט את צורת חיים הזאת. נסתפק בדברים האלה. זה תמיד דיון מעניין, ונשתדל לשוב אליו בעתיד. תודה רבה. בסופו של דבר, דברים שאני אומר, יש להם כיסוי בדרך כלל. תודה רבה, תודה רבה לשניכם. תגובה קצרה של חברת הכנסת שלי יחימוביץ' לעניין הדיון. היא אמרת שמדובר בדיון מהיר שקבע נשיאות הכנסת לבקשת כמה חברי כנסת, והדבר הזה לא נקבע על ידי יושב ראש הוועדה, וכל מי שיש לו עמדה בעניין מוזמן להירשם לדיון ולהשתתף פה. עד כאן בעניין הזה.